טוב, אז התקופה הכי קרה להתחתן בה בשנה היא תקופת הקיץ, מחודשים יוני עד חודש אוגוסט, והיום הכי יקר בשנה יהיה יום חמישי בחודש אוגוסט. המחירים בימי חמישי הם בדרך כלל נעים בין 10 ל-20% יותר מבשאר ימות השבוע, ואם אתם מתחתנים בחודש אוגוסט, אז אתם תשלמו גם בממוצע בין 10 ל-20% יותר מבשאר החודשים. מרץ, אפריל, לצורך העניין, יהיו חודשים יותר זולים. עכשיו צריך לקחת בחשבון שגם הספקים ונותני השירות יגבו כנראה יותר כסף, בממוצע ב-10% יותר ממה שהם לוקחים בדרך כלל, כי גם הם יוצאים בנקודת הנחה שבימי חמישי באוגוסט הסבירות שהם לא יעבדו היא מאוד מאוד נמוכה. קחו את כל הספקים שיש לכם בחתונה, את כל נותני השירותים, אם זה חברת צילום, די-ג'יי, סלון קלות, כל הנותני שירותים בעצם, ותרימו את המחיר בעוד 10% בערך.